טובים. כמו שאורי אמר, אנחנו כבר מכירים די הרבה שנים. יום אחד אורי הגיע אליי ואומר לי, תשמע, מצאתי עבודה באשקלון, זה יותר קרוב לי, אני עובר לשם. ומאז הם זכו באורי ואנחנו הפסדנו. אני עוד מילה אחת, מה שמקשר אותי להרצאה הקודמת של אורי אחר, של אורי דיין, שאני עשיתי את המאסטר על זיהום אוויר בירושלים, על ההרכב הכימי של האבק המרחף בירושלים, ובאותו זמן גם עבדתי בשירות לשמירת איכות הסביבה במקביל לאורי, אני הייתי הסטודנט, והשירות שברבות הימים הופך להיות המשרד. אנחנו נדבר היום על השפעות בריאותיות מחשיפה תעסוקתית במקומות עבודה ומ-indoor air quality, בעיקר על indoor air quality. תחום שבעצם אף משרד לא לוקח עליו אחריות. אני יכול להגיד לכם שאני הייתי לפני כ5 שנים בכנסת באיזו ועדה שקראו לה, תת ועדה של ועדת הפנים, שקראו לה בריאות וסביבה, שיושב ראש שלה היה דב חנין, והנושא הזה עלה של מה שקראו בזמנו תסמונת הבניין החולה, וכל משרד שהיה שם אמר, הנושא מאוד חשוב, אבל לנו אין את כוח האדם ואת היכולת לעשות משהו בנושא. וכמו בכדורעף, העביר את הכדור למשרד שאחריו, וכך הנושא עשה 3 סיבובים סביב השולחן, שהיו בה 30-40 איש, וככה נסגר הדיון. ובכל זאת, בישראל כ2.8 מיליון עובדים, 500,000 עובדי המגזר הציבורי, הרבה מאוד מהם עובדים בבנייני משרדים, כ300-400,000 נוספים יושבים במשרדים לא מהמגזר הציבורי, והבעיה הגדולה ביותר שבעצם הם לא נחשבים במדינת ישראל כעובדים. מרבית היושבים פה. ואם הם לא נחשבים לעובדים, וזה נאמר בישיבה ההיא בכנסת. אז מה אנחנו מדברים? תסתכלו על התמונה הזאת. זו תמונה שצולמה בירושלים, בבניין משרדים, ברחוב כנפי נשרים, אגף התנועה של משטרת ירושלים. נחזור אליה בהמשך. מישהו יכול לדמיין ממה זה? סליחה? אני לפני שפגשתי את אורי, הייתי במלחמת יום כיפור, איבדתי את השמיעה באוזן ימין, אז כן. לא. לא במקרה הזה, למרות ש... מאיר הגאותן היחידי בחדר. אוקיי, הסימפטומים לבניין חולה, כאשר הסימפטומים מזוהים בוודאות, קוראים לזה building related illness, ועד שלא גילינו ממה זה, מה שהיה פה קודם, זה בעצם תסמונת הבניין החולה, כי אנחנו לא יודעים בוודאות ממה זה נגרם, ואחת המטרות זה לזהות ממה זה נגרם. אנחנו יכולים להגיד שבבנייני משרדים יש לאנשים הרבה מאוד סימפטומים, אתם יכולים לראות אותם פה, ואפשר להגיד שרוב הסימפטומים, או כל הסימפטומים, הם לא ספציפיים, כאב ראש שיש לאנשים במקומות אחרים, גם סחרחורת, בחילות, עייפות כרונית, וצביבה בעיניים, וקשיים בריכוז, ומה שמאוד מאופיין זה תלונה של אין חמצן. כשחמצן בכל זאת יש, אם לא, לא יהיו חיים. צליבה בגרון הוא רגשות יתר לנחות ולעור. מה שמאפיין פה, שכל הסימפטומים האלה, או רובם, נעלמים בסוף שבוע או בחופשות. זאת אומרת שאנשים עוזבים את הבניינים האלה, זה נעלם. זה מכל מיני מחקרים שאנחנו על חלק נדבר עוד מעט, ועל עבודות שאני עשיתי, ואני יכול להגיד לכם שעוד דבר אחד, שהתופעות האלה גם זו תופעה מדבקת. אם מישהו לידי מרגיש לא טוב, אז גם אני קצת מרגיש לא טוב.
אז המספרים שאני אציין פה תמיד יש להם איזושהי השפעה של העדר שבא אחד אחרי השני להתלונן על משהו. יש לנו תכונה כזאת של להתלונן. אני יכול להגיד לכם שהערכות בעולם של בנייני משרדים, ולא חשוב מה גילם, כ-30% מהבניינים נחשבים בבניינים חולים. בניין טכנולוגיה. ואנחנו יכולים להגיד שכמו שאמרנו קודם, אין מחסור בחמצן. היא משקפת את תחושת האי-נוחות של העובדים. זאת אומרת, גם אם הם מתלוננים על אין לי אוויר, זאת התלונה העיקרית הראשונה שעולה, אנחנו יכולים לראות שאם רמת החמצן יורדת מ-20.9 כמו שיש בחוץ ל-20.8, היא לא משמעותית, אבל היא לא מורגשת. אבל עלייה ב-CO2 מ-0.03% כמו שיש בחוץ ל-0.13 משמעותית ביותר. אנחנו מדברים על 1,300 ppm CO2, זה ממש לא טוב. גורם להרגשה רעה. אנשים רבים מרגישים לא טוב כאשר יש כבר 800 עד 1,000 וחלקם גם ב-600. זאת אומרת, איפה אנחנו שמים את הגבול? אני יכול להגיד לכם עוד משהו. בתחילת השבוע הייתי באיזו ישיבה עם כל מיני מתכנני מיזוג ועברור וכולי של מעבדה חדשה בבניין משרדים. ואיש המיזוג, כשאני אומר לו שאני רוצה 6 החלפות אוויר של אוויר צח, אז הוא אומר לי, אתה מבין שאם אני צריך 6 החלפות אוויר צח, כמו שכתוב בתקנים או בהמלצות, אני צריך 20 החלפות אוויר. ואני לא יכול להגיע לזה, אין מצב. אז אני אומר לו, אז האנשים מראש אנחנו נגרום להם לבעיה. אז כשמדברים על החלפות אוויר, ודרך ניכנס לזה, מדובר על אוויר צח. ממקור נקי. הרגשת אי-נוחות והרגשה רעה לא עולה להיות תופעה מדבקת, כמו שאמרנו, אבל יש לה גם בסיס. זאת אומרת, זה לא סתם קורה, זה קורה מאיזשהו מקור זה מגיע. מי שמתעסק בנושא הזה, התנ"ך שלו זה אשרי, לבריאות. התנ"ך שלו זה אשרי, זה התקן הקיים שאינו בגדר המלצה בלבד, ואוורור קובע שכל עובד זקוק לספקה שוטפת של 15 CFM אוויר טרי. במשרדים סגורים שהחלונות לא נפתחים, וזה מה שקורה במרבית הבניינים החדשים בארץ, 20 CFM, אוויר טרי לאדם, וזה לא הולך יחד עם מה שאמרו לי המתכננים שם בבניין. לפי אשרי, איכות אוויר קבילה הינה כאשר לפחות 80% מיושבי הבניין אינם מתלוננים. קשה להגיע למצב הזה, אתם תראו את המספרים אחר כך, רחוק מאוד מזה. ותדעו לכם, אושר לדוגמה, שזה אגב, אשרי, מי שלא מכיר, זה ארגון המיזוג, האוורור והחימום האמריקאי, ואושר זה משרד העבודה האמריקאי. זה נקרא לו הפיקוח על העבודה. המפתח לפתרון הבעיות האלה הם החזקה מונעת. מצד אחד יש עובדים של חברה מסוימת שיושבת בקומה 20 של בניין, מתלוננים, למי שייכת ההחזקה? לחברת ההחזקה. חברת ההחזקה לא תמיד, ולא כל חברות ההחזקה, מעוניינות להשקיע בהחזקה מונעת. ולא תמיד גם בהחזקה אחרי שיש תלונות. יש איזה קונפליקט מבני בין יושבי המשרד לאלה שיושבים למטה וצריכים לדאוג לתחזוקה שלהם. ולא בהכרח בניינים ישנים, גם חדשים. אנחנו נראה חלק מהם. יש לכל התלונות שראינו קודם, אתם יכולים לראות פה שיש לנו הרבה מאוד מקורות. אחד המקורות לצד בעמודות, הראשונה משמאל זה חלקיקים, ואנחנו מדברים על אבק,
ועל עשן סיגריות שלא בכל מקום לא מעשנים, או שמעשנים בחדר מדרגות. כל מיני אבקנים שמגיעים מכניסת האוויר הטרי מבחוץ. והיה לי בניין כזה שאומרים לי, לא היה לנו אפשרות להביא מהפיר למעלה מהגג את האוויר הטרי, אז הבאנו אותו מגובה הקרקע, ויש פה כמה צמחים, אבל לא נראה לי שזה בעיה. וזה גם בעיה. אחר כך אנחנו עוברים לכל מה שאנחנו קוראים מיקרואורגניזמים למיניהם, וזה יכול להיות עובשים, שזה צרה צרורה במערכות אוורור שלא מתחזקים. כמובן בקטריות, וירוסים, הרבה מאוד בקטריות, כאלה שאוהבות את הלחות ואת החושך במערכות אוורור. וכמובן קרדית האבק וכל מיני דברים אחרים. אתם יכולים לראות שהם יכולים לגרום פה להרבה מאוד מהתופעות האלה, ואתם יכולים לראות שהאסמה, לדוגמה, השלישי מלמטה, מגוון מאוד מאוד גדול פה של גורמים יכולים לגרום לזה. זאת אומרת שכדי למצוא מה גרם לזה שאנשים יש להם אסמה, או תכונות אלרגיות, או שיעול, אנחנו צריכים לחפש הרבה מאוד ולמצוא מה הסיבה. יש מישהו שיכול לציין סיבה מרכזית פה, שהוא חושב שהסיבה העיקרית לכל הבעיות האלה, או לחלק מהבעיות? רק בקורבן חברים? מה? האוויר לא מטופל. האוויר לא מטופל זו הסיבה שגורמת לחלק מהדברים האלה, אבל מהמגוון הזה. מה העיקרי נראה? האוויר בסביבה גם מטופל. נכון? תכף אנחנו נסתכל על בניין הממשלה בחיפה, והשר דיבר קודם על חיפה, וחבל שהוא לא שמע את זה, אבל אנחנו עושים עבודה על הבניין הזה. אני יכול להגיד לך שכל קומה קולטת אוויר ברמה אחרת של זיהום. הבניינים על נתיבי איילון. הבניינים על נתיבי איילון. אז זה יש לי סיפור מעניין אין אוויר צח. אין אוויר. כן. אני יכול להגיד לך שאני הייתי באיזה דליקה בבניינים החדשים בתחנה המרכזית הישנה בתל אביב, ונפגשתי עם המהנדס סברור, מהנדס מיזוג, ואני שואל אותו, למה לא פותחים פה חלונות? הוא אומר לי, אתה יודע איזה זיהום פה למטה? אז אני אומר לו, בסדר, ואיפה אתה יושב? אז הוא אומר לי, אני יושב בבניין ישראכרט, על איילון. ואני אומר לו, תשמע, כמה שאני זוכר שנוסעים, זה בניין הירוק הזה. פותחים שם חלונות, כל הזמן אנחנו פתוחים. אז הוא אומר לי, ודאי, אנחנו פותחים חלונות שיכנס אוויר. אז הוא אומר, למה פה לא? שם פחות מזוהם, לא היה לו מה להגיד, אבל מתכננים עם פחות פתיחה. עוד דבר אחד, זה הגזים. CO פחות פוגשים, בטח איפה שלא מעשנים, איפה שלא נכנס מאיזה אקזוז של מכונית. היה לי כבר גם מקרה כזה של איזשהו מקום שאת האוויר הצח הביאו מהמרתף, מהחניון של הבניין, וזה מאוד יפה וחכם. גם טוב. זה קורה אגב על הגג. למרות שיש הנחיות על מרחק, על הפרשים בגובה, הכל נכון. פורמלדהיד, ריהוט חדש מ-MDF, סיני ולא סיני, פולט פורמלדהיד בשנה הראשונה, שנתיים גם, אצלנו במשרד עשינו בדיקה, איך אומרים, הסנדר הולך יחף, עשינו בדיקה, ואחרי שנתיים עוד היה פורמלדהיד בחדר. זאת בעיה רצינית, החומר הוכרז לפני כ5 שנים כמסרטן לגרון, ולפני כשנה הם התחילו לדבר על גם סרטן ריאות. עוד תופעה מעניינת זה VOCs, זה כלל החומרים האורגניים המרחפים, הנדיפים. ויש פה ים של דברים שיכולים להיות. זה יכול להיות מכל מיני חומרים שמשתמשים, שטיחים, הדבק של השטיחים,
יש כל מיני מקומות ששמים שטיח גם באופן ספייס בין המעברים כדי קצת לבלום את הרעש של אנשים, פה זה לא מדינות שלא מדברים באופן ספייס, אלא אנשים, כולם מדברים ורוצים קצת שיהיה שקט, אז שמים שטיחים, אז עוד מקור לצרות. אז VOCs ופורמלדהיד מככבים הרבה מאוד בתוצאות של מקומות כאלה. אגב, גם עובשים למיניהם מככבים, אנחנו נסתכל עליהם עוד מעט. מה התקנים האלה? אנחנו מכירים תקני איכות אוויר, אנחנו מכירים תקני TLV לעובדים. האם קיים הבדל בין תקני TLV לתקני איכות אוויר לתקני אינדור? האם אתם חושבים שבתוך משרד התקן צריך להיות כמו התקן הסביבתי של רוב היושבים פה עובדים או לא? או שאנחנו צריכים תקן יותר מחמיר. אני יושב במשרד בין 8 ל-10 שעות, חלק 12. מצאת החמה, צאת הנשמה. האם אני צריך תקן כמו בחוץ? פחות? יותר? יותר מחמיר או יותר מחמיר? היחס בין TLV לתקן לעובדים שאמורים להיות באיזשהו פיקוח, אמורים זה מילה יפה, לבין תקני איכות הסביבה. נכון מאיר, זה אמורים? אוקיי. תקני איכות הסביבה שאורי מתעסק עם זה פה באשקלון, הוא אינו יחס של 1 ל-100 עד 1 ל-1000. זאת אומרת, אם מותר לי 100 לחומר מסוים בתעשייה, יהיה 1 או 0.1 באיכות הסביבה, ובטח בתוך, או 1 ל-100 באיכות הסביבה, ו1 ל-1000 באינדור קוואליטי. אז עם השאלה ששאלתי קודם, מופיע פה למטה, אנחנו מדברים על יותר מחמיר. שוב, אני חושב שמשהו סביב 1 ל-1000. לא יודע כמה מכם מכירים, אבל מכון התקנים יצא לפני כ3 שנים עם תקן ישראלי לאיכות אוויר פנים-מבנית. אני לא רוצה לדבר רע על אף אחד, אבל אם אנחנו הולכים לפי התקנים שרשומים שם, יהיה לנו 100% מהמבנים עם אנשים סובלים. התקנים האלה? אתה יודע, בנייה ירוקה לא בהכרח זה שהבניין בריא, זה בנייה ירוקה. אבל בסופו של דבר זה לא בדיוק אותו דבר, ולמשל אתן לך דוגמה שאנחנו דיברנו פה על 600-800 אלה CO2, אשרה מדבר על 800, הם מדברים על 2,000. מדברים על 2,000, אני רוצה לראות את מי שכתב את התקן, יושב כל יום ב-2,000 ppm CO2 וגם מגיע הביתה בשלום. אתה יודע, כמו שאומרים שחומרים ירוקים זה ירוק לסביבה, זה לא אומר שאפשר לשתות אותם. זה אותו דבר הבנייה. זה נכון. אבל עכשיו יש להם אירו 5, 4, 5, עוד מעט 6, אז טוב. אז איזה תקנים, אם אנחנו מדברים שאנחנו רוצים להחמיר? אשרה לגבי מזהמי אוויר סטנדרטיים, עם כל הדברים הפורמלדהיד ו-CO2 וכו'. מה עם החומרים הנוספים? איך אני יודע כמה טולואן לאשר בתוך מבנה משרדים? ועדת אלמוג? מכירים את ועדת אלמוג? ודאי. הוראות שעה של הגנת הסביבה, שסוף סוף לקחה את ועדת אלמוג וקצת העלתה אותה לאוויר מהמגירה. מכון התקנים, חס וחלילה. תקן אינדור קוואליטי בהונג קונג, תקן מחמיר מאוד, שהרבה מאוד מהבודקים משתמשים בו כדי להראות שהכל לא בסדר. WHO מ-2010, שאיכשהו באמצע. ארגון הבריאות העולמי, חברים, זה מישהו שיש לו דעה. אושה אמריקאי, EPA אמריקאי, כל אחד תקן אחר, כל אחד המלצות אחרות. כמו שראיתם בוועדת אלמוג, שבחנו תקנים לאיכות אוויר
20-30 תקנים שונים והגיעו לאיזה תקן ישראלי, או המלצה לתקן ישראלי. אז איך אומרים? כיוון שהיום אין החלטה, כל אחד משתמש במה שנראה לו, ואיך אומרים? תלוי מה אתה רוצה להראות, שהכל בסדר או שהכל לא בסדר. וזאת בעיה. צריך להגיע פה להחלטה, מישהו צריך לקחת על זה אחריות. אבל למה לא יהיה נכון לומר שאני אקח את התקן המחמיר ביותר כדי להגן על העובד? אני רוצה להחזיר אותך על מה שאתה עושה כל יום בגאות, שלמשל, אתן לך דוגמה שאתה מכיר, שהתקנים הישראלים, מי שלא מכיר, בגאות הם שאולים מתקן אמריקאי של ACGH, ארגון הגאותנים הממשלתי האמריקאי, שמחמירים יותר ממשרד העבודה האמריקאי. ותקן לטולואן, שאגב זה החומר שמשתמשים בו הכי הרבה עובדים בארץ, כ-30,000 איש חשופים אליו מדי יום, 30,000, מדללים לצבע. התקן האמריקאי ירד 20 ppm, הישראלי נשאר ב-50. למה? כי חושבים לא יעמדו בזה. אותו דבר פה. מאיר, אתה צודק 100%, רק דבר אחד, פעם הבאה לא יקראו לך. אוקיי, קצת מחקרים. בארצות הברית נעשה מחקר ענק על בתי ספר. יש הרבה מאוד מחקרים חדשים מהשנים האחרונות, מ-2010 צפונה, זה מ-2015, בתי ספר, התערבות באוורור בחדרי כיתות המחוממים בחורף, משפיעים בקצת על חלק מהפרמטרים, אבל לא כולם, לא על כל הפרמטרים, כמו PM2.5, נשאר אותו דבר, גם אם הייתה התערבות על מנת להוריד את רמות החשיפה. לצערנו, בארץ בבתי ספר לא נשים דברים כאלה. והשאלה מה עושים? האם סינון? הפתרון יכול להיות שכן. כיוון אחר זה הכיוון של המיקרואורגניזמים, בתי חולים. שוב מ-2015, זה מאתיופיה, יש פן אחר לאתיופיה, לא רק נחשלות. עבודה שנעשה שם בבית חולים, מדבר על מחלקות שנדבקו שמזוהמים בכמות גדולה של חיידקים מעובשים, קיים צורך בהתערבות מהירה להורדת רמת החשיפה, הרבה מאוד ממערכות האוורור. אתם יודעים שבבתי חולים יש מחלקות כמו חדרים שחולים בשחפת, שיש להם מערכת אוורור נפרדת. גם בבתי הכלא, אגב, בכלא רמלה, בית החולים של הכלא, שם חיים אסירים שחולים בשחפת בתוך בית החולים של הכלא. לא בתאים עם שאר החולים, עם שאר האסירים. אז מה עושים במקרה כזה של מיקרואורגניזמים? UV, להרוג את הכל, סינון, ניקוי תקופתי של תעלות המיזוג. כמה מנקים פה תעלות מיזוג? 0. 0.3 נגיד, בסדר. אפשר. רצון וכסף. חצי מהבעיה זה זה, החצי השני זה זה.
אז אנחנו מדברים על ליקוי תקופתי, שתמיד בהמלצות גם של אשרי, ואף אחד לא עושה את זה. מתי עושים את זה? כשמתחילים להיות חולים. עכשיו, לא תמיד חולים, עכשיו יש לנו איזה מקרה של איזה בניין משרדים בחולון, שבשני קצות הבניין יש אנשים חולים, אבל הם לא חולים כל כך בגלל הרמות של החומרים באוויר, אלא פשוט האוויר לא מתאוורר והאוויר לא מתנקה. אני אראה לכם אחר כך כל מיני דוגמאות למה האוויר לא מתנקה. לא נשאר החוצה. האוויר שנכנס לא שוטף את כל החדר. רגע. נראה נקי? זה כניסת אוויר צח. אולי זה משפיע על טיב השידורים, כי זה ברשות השנייה לטלוויזיה ורדיו. בבניין הישן שלהם, עכשיו יש להם בניין לתפארת. האוויר פה נקלט מול תחנת האוטובוס, לא תחנת האוטובוס, מול הרמזור שהאוטובוסים וכנראה נשארים עוצרים. זאת אומרת שכל מה שהאגזוז של האוטובוס פולט, נכנס ישר פנימה. והנה התוצאה. זה בבנק, בנתניה. מה זה אומר? זאת אגב מערכת ששואבת את האוויר מתוך החדר, מהחלק התחתון, מוציאה אותו בצדדים. רואים את הכיוון של הלכלוך. רואים גם על הגריל שם את כל האבק שהצטבר שאוסף מהחדר, ואני רוצה להגיד לך שבבנק הזה שנמצא באזור תעשייה בנתניה, זה גם היה בטלוויזיה ובעיתון, היו שם כמה נשים עם הפלות, ואני רוצה להגיד לכם שהם קיבלו מתנה שטיח בגודל 10 ל5 מטר, ותלו אותו על הקיר בכניסה. אני חושב שמנדלייב היה יכול להיות גאה בכל החומרים שהיו לו על השטיח. כל מה שהיה בסביבה, והם נמצאים 100 מטר מטבע. אז הכל היה שם. החליפו שם את המערכת, הנה דוגמה למה האוויר לא מתנקה. מה שאנחנו רואים זה באמצע, העיגול באמצע כניסת אוויר צח, הגריל השמאלי המיזוג, הגריל הימני, אוויר חוזר. זאת אומרת, כל מה שיוצא שם, יוצא החוצה. העובד שלמטה לא מקבל כלום. ואחר כך שואלים למה האוויר לא מתנקה. ואחד הדברים שצריך לעשות זה לבדוק את תנועת האוויר על פני האנשים שיושבים במשרדים. אתם יודעים שיש מקומות שאנשים כדי להרגיש טוב מקררים את החדר ל-18 מעלות, באים עם מעיל ויושבים בחדר מקורר, ככה הם מרגישים יותר טוב, פחות מחנק. איך זה נראה? הדבר הזה, תראו כמה פילטרים יש לו. אתם רואים למעלה, שירותים של היונים באזור, זו כניסת האוויר למעבדה רפואית. שבסוף מתלוננים. אני לא יודע אם מתלוננים על התוצאות של הבדיקות, אבל העובדים מתלוננים. אגב, זה מביא קינים וכל מיני מיקרואורגניזמים אחרים, כן, חוץ מהקינים. תראו את הצבע פה ומשהו שאמור היה להיות סגור. אנחנו, תחזוקה נכונה או מונעת, זה לא להגיע למצב הזה. בואו נסתכל על הדוגמה הזאת. זה בכפר סבא. חוץ מהאסבסט שאתם רואים שם, שאולי הגיע הזמן להחליף אותו, מאחוריי, כאילו אני צילמתי את התמונה, מאחוריי משרד של רואה חשבון, שיש לו משרד ארוך וצער, והתלוננו שאין להם אוויר. אז הם אומרים, תשמע, אנחנו פה בכלל אספקת אוויר צח, צריך לבנות מערכת שלא רק
יהיה מיזוג, אלא יהיה מרצח. הוא אומר, אין בעיה, אז אני אעשה. אמרתי לו, רק תדע מאיפה לקחת את האוויר, כי מצד אחד יש לך פחות בצבע, ומצד השני את החניון של הבניין, הוא קומת קרקע. אז הוא אומר, אין בעיה, אני אסדר. הוא מתקשר אליי ואומר לי, תשמע, המצב נהיה יותר גרוע. למה? כי הוא שם ונטה מעל הדלת כניסה מול הדבר הזה. אז כל החומרים של הבחרות בצבע נכנסו אליו, למסכנות שם, המנהלות חשבונות שלו, שאמרו לו, פה לא עובדות יותר. איך אומרים? רוצים קוץ, שמים אחד יותר גדול. יש הרבה מאוד אי ודאות בנושאים האלה, וכיוון שאין אבא ואין תקנים, אין מי שיפקח על מה שקורה. וזה מקום קטן, אנחנו מדברים על בניינים של 30 קומות. כן. כל המיקרואורגניזמים למיניהם, אתם רואים אותם בהגדלה יפה, קרדית האבק, פה למעלה בצד שמאל בקטריות ועובשים, בצד ימין בקטריות, עובשים ווירוסים פה למטה, בצד שמאל, וכמובן אלרגנים שונים פה בצד ימין למטה. קרדית האבק בהגדלה פראית, ההפרשות שלהם גורמות לתופעות אלרגניות שונות ולאסמה לחלק מהאנשים. ואנשים, אתם יודעים, אני עשיתי איזו עבודה בטורקיה, באנקרה, שנמצא על גבול המדבר בדיוק כמו באר שבע. וזאת חברה בריטית שכתוב להם במינואל, לא חשוב איפה המשרד, שטיחים. ואני אומר להם, חברים, פה זה מדבר, אין שטיחים. אמרו לי, אין, אנחנו לא יכולים לסתות לא שמאלה, לא ימינה ממה שכתוב, שטיח. ואיך אומרים, המצב נהיה יותר גרוע. יש עכשיו גם את אלה. אגב, גם בנזרום בבית כדאי לשאוב אותו מדי פעם. הריבוי מקרים של תופעות אלרגניות בבניינים חולים, שכיחות גבוהה יותר של אסמה, האנשים חולים יותר, היעדרויות רבות יותר, ועובדים מנסים לא לשהות במשרד. תחזירו בניין, הממשלה בחיפה, שלצערנו, זאת אומרת, אתם יודעים שזה בניין לא של המדינה, אלא בניין של יזם, דבר כמה ידיים, בחברת החזקה, ואפשר ללכת ולראות שחדרים של 5 אנשים יושב אחד, תורן, וכל היתר מסתובבים בחוץ בביקורים כאלה ואחרים, על מנת לא לשהות במשרד, שאנשים מרגישים לא טוב. קודם היו 3 ימים שבוע במשרד, עכשיו יום. עכשיו, סוף סוף, התחילו להכניס סינון לאוויר המזוהם של חיפה שנכנס לבניין. זה. זה בניין, נקרא בניין הטיל, קיבל פרס על ארכיטקטורה, תסתכלו על הצורה שלו, כולו זכוכית ומתכת, קוראים לזה חממה. החלק השקוע בין החלק הבולט לחלק המעוגל בצד ימין, מצופה מתכת. יש במשרדים שמאחורי המתכת 5 מעלות יותר מאשר באזורים האחרים של הבניין. והדבר הזה מתלהט. תכנון לקבלת פרס, לא לשוק של אנשים. זה מה שתמיד שוכחים. אני מרצה בפני ארכיטקטים ומתכננים למיניהם ואנשי מיזוג, ואני אומר להם כל הזמן, חברים, לא לשכוח שבתוך הדבר הזה שאתם מתכננים, צריכים לשבת אנשים. פה אף אחד לא יתייחס לזה. אנחנו בדקנו 3 קומות. אלה התוצאות של שאלון. נכון ששואלים בשאלון פרונטלי, אתה עייף? כולם עייפים. אבל בכל זאת יש פה אחוזים גבוהים. תשימו לב שיש כאלה חם מדי, קר מדי, תלוי מה הם עושים במזגן. אלה שקר להם זה בגלל ששמו קר מדי כדי להרגיש יותר טוב. סוף שבוע, שישי שבת,
מרגישים הרבה יותר טוב. למה זה? כן, עובש יש לנו גם באמבטיה וגם בחדרים בכל מיני מקומות, גם במערכות מיזוג, ועובשים ניתן למדוד באוויר, יש איזה תקן, המלצה. עבודה שנעשתה בשוודיה ב-97, הראתה את החברים האלה, כל העובשים מסוגים שונים שאתם רואים פה, כאשר שני הראשונים, פניצילין, אתם מכירים, מקבלים פניצילין מהמערכת מיזוג, זה כבר חסכוני, ואספרגילוס זה עובש שאחד החברים שלו קוראים לו אספרגילוס פומיגטוס, הוא גורם להרבה מאוד מחלות, ואנחנו מוצאים אותו בכל מדידה של עובשים במערכות מיזוג, ופה ב-56% מהם. השלישי באדום זה העובש שמתפתח על הדשא. פה מצאו אותו בפנים, אבל אלה שיושבים על הדשא באוניברסיטה או בחצר ואוכלים מהדשא, אוכלים גם את זה. חוץ ממה שהכלב השאיר וכו'. איך אנחנו מטפלים? מדידות, כמות אוויר הצח הנכנס, צח, לחות יחסית וטמפרטורה, זה מה שנקרא עניין נוחות, אזורי נוחות, קיץ וחורף, זה שונה. CO, CO2, CO כמעט ולא רואים, CO2 מקומות שלא מאובררים, או שיש הרבה אנשים בחדר אחד, מאוד גבוה. פורמלדהיד, הרבה מאוד פעמים גבוה. פורמלדהיד? חצי ppm, ppm. כן. מדובר על 260, התקן המומלץ. איך היה דלת בהשמונה ניתוב? סליחה? כן. זה, את יודעת, יש לזה תקנים שונים, אנחנו יכולים לחפש. VOCs, גם רמה של רמות גבוהות לא פעם, תלוי מאיפה מגיע האוויר, אבק כללי, PM2.5 שנכנס יפה לריאות וסיבים גם מוצאים. נושא של תאורה, יש לו תרומה לא קטנה גם להרגשה כללית, סוג התאורה, כמות, גורמים ביולוגיים כמו חיידקים ועובשים, בעיקר עובשים, מצריבה בעיניים ויובש בעיניים עד למחלות, בהרגשה רעה בכלל. תנועת האוויר בעמדות העבודה, אם האוויר מתחלף שם למעלה ולא למטה, איפה שהעובד יושב, לא עוזר שום דבר. לעתים הזיהום מגיע מחוץ למבנה משכנים, כמו במקרה שראינו בתמונה הראשונה, בדרך כלל נחזור אליה. קליטת האוויר הצח חייב להיות במקום נקי. כשאין ברירה צריך לסנן את האוויר הצח, כמו בחיפה. יש ליצור תנועת האוויר על פני עובד. Open Space לא פעם עלול להיות גורם לזה שאנחנו מרגישים לא טוב. לאפשר פתיחת חלונות, יש מערכות מיזוג שכשפותחים חלון הן מפסיקות לעבוד, ולהימנע ככל האפשר משימוש בשטיחים, תראו פה שטיח לכל האורך, שטיח בורסאות. זה נכון שאם יש לי בלטות אז תהיה איזה מנקה שתשים אקונומיקה, כי זה מאמינה שעושה ניקיון, אבל לפעמים זה עדיף. עדיף מה? פרקט. אולי. אז יש לנו סניטציה שהורגת את כל מיני החברים הביולוגיים למיניהם.
להוציא את הריחות ואת ה-VOCs. אנחנו מדברים על עברור, כדי שיהיה לנו מספיק אוויר צח שיכנס לבניין. אנחנו רוצים לפקח על רמת הלחות היחסית, בין 35 ל-50%. הייתה תקופה שבירושלים רמת הלחות היחסית הייתה סביב ה-30. בשנים האחרונות מגלים רמות גבוהות הרבה יותר. נהיה יותר לח. וכמובן, לפקח על רמת החלקיקים ולסרק אותם. אז מה פה? אחרי כל מה שראינו. יש פה אחת שהייתה סטודנטית שלי, אז זה לא פייר. כן. מישהו חושב על משהו? רחוב כנפי נשרים בירושלים, שני בניינים מהמשרד. זה 5, 15 זה הגנת הסביבה, נכון? אתה גם ב5? בניין התאומים. תאומים. קוראים לזה התאומים. זה שני מגדלים קטנים. מה שמעניין שבקומה האחרונה יושב הרשות הממשלתית הרשות לאלה שאחראים על השכרת המבנים. זה שסוחר את בניין הדיור הממשלתי. והוא היחידי שמרגיש טוב בבניין. לא פה. יש שם משרד החינוך, יש כל מיני. מס הכנסה. אז ממה זה? המשטרה יושבת בשתי קומות התחתונות. קרקע וקומה ראשונה. יפה. לא ליד, ממול. ממש ממול. מפרומן. שעבר למישור רותם, למישור אדומים, אבל כשהם היו שם, היה פולט אלומיניום לאוויר. קליטת האוויר הצח הייתה מעל דלת הכניסה של הבניין, ושתי הקומות התחתונות קלטו משם את האוויר, האחרים מהגג. אז גם השוטרים קיבלו את האוויר עם האלומיניום לתוך המבנה. זה אחרי שנמצא שם הפורמלדהיד והוציאו להם את הרהיטים החדשים וקיבלו את הרהיטים ישנים ובחרו על זה. התופעה הזאת, חברים, זה המקרה החריג, אבל מתוך ה-200 עובדים של האגף, 100 עובדים יושבים במשרד ו100 עושים רפורטים בחוץ. בין אלה שיושבים במשרד וה100 עובדים, 95 היו להם תופעות כאן. פריחה כזאת באזור הזה. ואני לא יודע למה הגברת הזאת דווקא באזור שמתחת החולצה היה לה פריחה, הייתה פריחה, אבל זה צריך לשאול אותה. אבל התופעה הזאת נעלמה שבועיים אחרי שהם עזבו את הבניין. לחלוטין, אצל כולם. ומה לא אמרו להם? הכביסה, סבון הכביסה, האוכל, you name it. אבל זה היה מה שהגיע ממנו, ככל הנראה. וזו דוגמה של אוויר שמגיע מלוכלך מבחוץ, לא משהו מתוך המבנה. כמו המקרה הזה, חלק מהבעיה, 2 דקות אני מסיים. הנה ההשפעה של מפעלים מזהמים שמזהמים את הסביבה, חלק מהם בעלי היתר פליטה מיוחד, אמר פה השר, יש להם היתר. עד שמבוצע ניטור יזום, כמו במקרה של אשדוד, זה וויינט או וואלה מיוני. הסיפור הזה התחיל מזה איך נקרא לזה, עסקים שסביב המפעל, שיהיה לו היתר פליטה עד 2017, הסתכלו על המפעל וראו שבחצר העובדים מסתובבים עם מסכות. בחצר של המפעל, לא בתוך המפעל.
בחצר. ויש איזה נגר ששוטפים שם את איך נקרא להם? מטילי עופרת, מפעל שעושה מחזור עופרת. הם יושבים בחוץ, זה נראים כמו מטילי זהב, אבל אפור. ושוטפים אותם עם מים, וכל המים יוצאים לרחוב, והעצים ברחוב מתים. אז אני ערכתי שם איזו מדידה של עופרת באוויר, שהייתה על גבול התקן, ועשינו בדיקות משטחים. בבדיקות משטחים השווינו את זה להמלצה שיש של פיקוח על העבודה, על כמה מותר במשטח עבודה של מנחימה עם עופרת. ושם מדובר על 22 מיקרוגרם, על 10 סנטימטר מרובע. ושם היה 800, 1,000, 2,000, אצל השומר 2,000, בעמדות העבודה, איפה שהכלים שנוגעים כל יום העובדים או על העמודים, 1,500, 1,000. ואני שמח שבסוף נעשתה מדידה יזומה על גג של אחד השכנים שם, והחליטו לעשות מעשה. עכשיו אני הבנתי משיחה היום בבוקר פה שהם חזרו לעבודה עם מגבלות. כל הנושא הזה של שכן משפיע על שכן קצת פרוץ אצלנו. קחו בחשבון שהעובד בתוך המפעל, בחצר של המפעל הזה, עובד על תקני משרד הכלכלה, פיקוח על העבודה, TLV, וזה שהשכן שלו מעבר לגדר, מדובר פה על תקן סביבתי. הוא לא עובד בעופרת, הוא לא צריך להיות חשוף, הוא לא בפיקוח כלל, הוא יכול לגעת במשטח הזה, לשים את היד בפה, ולאכול עופרת, וזה מה שקורה. היינו על סף לעשות לעובדים גם בדיקות דם, אבל בסוף איתנו את זה, כן. יש עוד מפעלים שמזהמים אתה רוצה לסבך אותי, אה? לא, בסדר. יש כמובן. אתה יודע, אז יום לא מגיע יש מאין, נגיע. יש, למשל, שם להסתכל על השוטרת בירושלים, חוץ ממפורמן שבינתיים נסגר, גם הם עברו משם. הם עברו לבניין כלל, משם לא רוצים לחזור, לשוק מחנה יהודה שם, למה לחזור? שמו יחידה אחרת שם. והמצב לא כל כך השתפר. למרות ששמו מערכת מאוד גדולה. היה שם בזמנו מרכז ספיר, שהיו שם צבאיות, נגריות וכל מיני, שגם פלטו כל מיני דברים. אז מהכיוון הזה, זה הגיע מפרומנה בכיוון הזה, מלמטה קמח ממאפיית ברמן, זה נמצאים מתחתם. איפה שלא הסתכלת מגיע משהו. דוגמה, כן? לא משעמם. אוקיי. אז תודה רבה. אם יש לכם איזו שאלה עכשיו, משהו, אם לא, תודה רבה.